ביום המעשים הטובים, טל קרסין וצחי בשי נישאו. בבוקר יום חתונתם, החליטו לעשות מעשה טוב ולשמח את חברי מועדון רעים. צילום מירי שנר, עריכה יאיר פז. טל קרסין מנווה מונוסון וצחי בשי מיהוד נישאו לאחרונה. אבל כבר כשגילו שתאריך החתונה שלהם נופל על יום המעשים הטובים, הם החליטו לנצל זאת כדי לעשות טוב לקהילה שלנו. השניים הגיעו יחד עם משפחותיהם למועדון הקשישים רעים במונוסון ביום שמחתם, והחליטו לשמח את הנוכחים ביצירה, בשירה ובהרצאה על זיכרון מפי איריס קרסין, אמא של טל. משפחת קרסין היא ממייסדי וותיקי היישוב, כאשר הסבא אברהם קרסין היה ראש המועצה, ואיריס ושמוליק פעילים ביישוב. היום זה יום מעשים טובים, ובאנו לעשות קצת כיף פה ביחד עם תושבי מונוסון. לא, מועדון רעות. מועדון רעות. לקראת החתונה, מועדון רעים. ביום מעשים טובים. עכשיו ספציפית אנחנו עושים קצת כובעים לפורים. הנה, אני רק יכין את זה. אנחנו נעשה לו את זה יפה. אנחנו באנו לעשות יום כיף. אנחנו עושים קצת יצירה לפורים, שירה בציבור ומבלים ביחד. ככה יום שמח לכבוד החתונה. רצינו לומר מילה קטנה, מילה שאומרת המון, והתופעה כל כך באהבה. מילה שמעלה חיוך על הפנים וגורמת טוב בלב להרבה שנים. שעל הלב חורטת מילה אחרת מכל המילים. מילה שונה שאומרת תודה. ועל הכל המון מזל טוב ליום נישואיכם. מאחלים חברי מועדון רעים וכולם.